ב-48 השעות האחרונות כולם מדברים על המנצחים הגדולים בבחירות. היבואן של אלכוג'ל, אחרי ששרה לחצה ידיים בקניון. האיש היה כפות בבגז של ליברמן והוקפץ מהר להיות מספר 8 ברשימה. הערבים, גם בגלל 12 המנדטים, גם כי בן גביר והחברים שלו היו עסוקים קצת בחודש האחרון. וכמובן, שתי המפלגות הגדולות, כחול לבן והליכוד. אבל אתם מכירים אותי. אותי לא מעניינים המנצחים. אני תמיד חושב, איך אני יכול לעזור לחלש? ולכן אני חיפשתי, התאמצתי, אני ירדתי למטה למטה ברשימת המפלגות, עד שמצאתי בשני המקומות האחרונים את מפלגת העבודה ואת מרץ, המחנה הדמוקרטי. בואו נגיד שבעמודות המדגם הם קומת הפרטיר. בעוגת המנדטים הם התחתית מהפירורים. באמת, שתי מפלגות שהן כל כך בסוף הרשימה שלפני שקמיל פוקס הקריא אותן, הוא אמר נון ב'. אתם מבינים, מרוב דיבורים על ביבי נגד גנץ וגנץ נגד ביבי, לא שמתם לב שהשמאל בישראל נעלם, נעדר, עבדו עקבותיו, נראה לאחרונה כשהוא לובש חולצת כפתורים לבנה עם שני חורים בגב. אז מוקדם מדי. אז אני, כאדם טוב ואכפתי, אני מבקש עכשיו להקדיש את הדקות הקרובות למחשבה על השמאל הישראלי, להבין איך קרה שהוא התרסק. וכדי לעשות את זה, אנחנו ניכנס לראש של השמאל, אנחנו נחשוב כמו, אנחנו נשאל את השאלה שהשמאל היה שואל, מי השם, ונענה את התשובה שהשמאל היה עונה, ביבי. ביבי השם, הרי יש לנו את כל הרמזים, מי רצח את השמאל הישראלי, ראש הממשלה בבית כנסת עם פמות. כן, הוא הביא את הפמות כדי להתחנף לרב. אבל יוטיוב לא שוכח כלום. זה נכון, זה נכון, זה נכון. כבר 23 שנה ביבי ואנשים שלו מטנפים את השמאל, מסיתים נגד השמאל, קוראים לשמאלנים בוגדים ובולשוויקים ולא יהודים. זה מילים מאוד מאוד קשות, מאוד קשות, בטח לאנשים שמחשיבים כקללה את המילים מלחכי קש וגבב. לביבי יש חלק במצב של השמאל היום, אבל לכל מי ששכח, אני חושב שאולי כדאי להזכיר, ביבי הוא היריב של השמאל. זה התפקיד שלו, לנצח את השמאל. אז אין נכון, הוא לא סתם מנסה לנצח במשחק, הוא גם משקר, הוא מבלף. הוא נכנס אול אין, למרות שיש לו ביד רק שתיים טלטן ומיקי זוהר. אבל במשחק הזה, בפוקר נגד ביבי, השמאל הוא בכלל שיחק יניב. השמאל עשה הכל כדי להגיע למספר הכי קטן. לא ככה, שלי יחימוביץ'? לכנות את מפלגת העבודה, מפלגת שמאל, זה עוול היסטורי. מפלגת העבודה שאהבה את כוחה תמיד מהיותה מפלגה מרכזית. ברור. אף פעם הם לא היו שמאל. אפילו שמעון פרס, כשרצה להקים מקום שידברו בו על שלום, הוא קרא לו מרכז. שלי יחימוביץ', אחרי שנבחרה ב-2011 להיות יושבת ראש מפלגת העבודה, ניסתה לברוח מהמילה שמאל. היא פשוט, היא כל כך סוציאליסטית, שהיה לה חשוב לקחת את המנדטים של המפלגה ולחלק בין כולם. אז מה עשו מתפקדי מפלגת העבודה? החליפו אותה במנהיג שלא מתבייש במישהו. נכון, בוז'י? אני לא יודע מה זה חבר שמאל. אני בכלל מציע להפסיק עם התיוגים הללו. עזוב, מה להפסיק עם התיוגים? אנחנו פה שמאל. אנחנו קבוצה חשובה שמאמינה בצדק חברתי, בשלום, בביטחון ובמיוחד בעת הזו, בהגנה על הדמוקרטיה הישראלית. אני לא יודע מה זה שמאל, אני יודע מה זה מפלגת שלטון גדולה שרוצה להחליף את השלטון ומייצגת סולם ערכים מרכזי. שמאל זו תפיסה אני תודה. אני רואה את תנועת העבודה כתנועה לאומית, ציונית, גדולה, שיושבת מהמרכז עד השמאל הישראלי. אנחנו לא שמאל, אנחנו כלל ישראלים. אני לא יודע מה זה שמאל. היד עם השעון. אותי לימדו בגיל 3 לזכור את זה ככה. גם אחר כך בצבא אנחנו לא היינו צועדים כלל ישראלי, כלל ישראלי, ימין כלל ישראלי. לא, לא. זאת אמירה מאוד מאוד מסוכנת של בוז'י. רק תדמיינו רופא מנתח שהקשיב לבוז'י וקראת בטעות לחולה את הכליה הלא נכונה, כי הוא חיפש את הכליה החשובה שמאמינה בצדק חברתי, בשלום, בביטחון, ובמיוחד בעת הזו בהגנה על הדמוקרטיה הישראלית. בוז'י
לא רצה להיות מתויג כשמאל. זה תיוג שעוד היה עלול להפריע לו להיכנס לממשלה של ביבי, שהייתה בזמנו ימין. ימין, אתה יודע מה זה, נכון, בוז'י? זה הצד בלי השעון. שיהיה יותר קל להרים את היד כשמנצחים. בוז'י, מנהיג מחנה השמאל, מ-2013 עד 2017, כשניסה להיכנס לממשלה של ביבי, הוא הוריד את העבודה בסקרים ל-13 מנדטים. אז בשמאל חשבו, איך נרים את השמאל? מאיפה נביא מנהיג שמאל? עם עקרונות של איש שמאל, שיסחוף אחריו את מחנה השמאל ממפלגת ימין. וכולכם יודעים מה בא עכשיו. נתניהו אמר לרב כדורי, אמר לו באוזן ככה, והטלוויזיה קלטה את זה, אמר לו, השמאל שכח מה זה להיות יהודים. את יודעת מה השמאל עשה כתגובה לזה? שכח מה זה להיות יהודים. ואת יודעת מה השמאל עשה כתגובה לזה? קיבל 6 מנדטים. ב-2017, אבי גבאי נבחר להניג את מחנה השמאל הליברלי, החילוני, שחותר להיפרדות מהפלסטינים, ומיד הודיע שישראל לא תפנה אף התנחלות ביהודה ושומרון, ושאין יהודי שלא מאמין באלוהים. אני לא יודע, אני לא יודע. איפה אלוהים היה כשנטבחו באכזריות 18 מנדטים ממפלגת העבודה בבחירות באפריל 2019, אה? מזל שלאבי גבאי הייתה מוכנה כיפה בכיס כדי שהוא יוכל להגיד על המפלגה קדיש. אחרי הבושה הזאת, השמאל הסיק מסקנות, העיף את אבי גבאי ובחר במקומו את אמיר פרץ, בשר מבשרה של מפלגת העבודה, איש שמאל אמיתי שמיד הבין מה המשימה שעומדת לפניו. איך אנחנו מביאים הכי הרבה קולות מהימין? והתוכנית שלי להביא 4 מנדטים מהימין. הליכודניקים לא נולדו עם פסק מחל בכיס. אני לא אוהב הליכודניקים בעיה. לא, אבל הפסק מחל אתמול. יש עשרות אלפי אנשים מכולנו ומגשר, ואנשים מהימין היו יותר מסלום שכבר עברו אלינו. אז אנחנו רואים זאת. רואים זאת באופן ברור. אז אתם לא רואים טוב. אולי תפתחו את המשקפת. במקום להחזיר למפלגת העבודה את אלפי המצביעים שעזבו אותה והצביעו כחול לבן, אמיר פרץ החליט שהוא חובר לאורלי לוי ומביא קולות מהליכוד. תוכנית כל כך פח שמוזר שכיפת ברזל לא הרתה אותה. הצליח היופי, אה, אמיר פרץ? לקחת מפלגה של 6 מנדטים, ובזכות המהפך שעשית, קיבלת בבחירות 6 מנדטים. וזהו, לפני שמורידים את אורלי לוי ומנקים 65% מס, כי אתם חברתיים. נכון? 4 יושבי הראש האחרונים של מפלגת העבודה, אנשים שנבחרו להנהיג את השמאל, לא היו מוכנים להגיד שהם שמאל. אז הייתם מצפים שהמצביעים השמאלנים המאוכזבים יעברו למפלגת השמאל השנייה. זאת שלא מתביישת לצעוק, אנחנו שמאל בכל הכוח. אוקיי, זה לא הרבה כוח, כי הם טבעונים. מרץ, היא הייתה יכולה להיות מפלגה גדולה שמובילה את מחנה השמאל. אבל לרוב אנשי השמאל, ישראלים, ציונים, יהודים, קשה עם אנשים כמו תמר זנדברג שמצטלמים בקבר של ערפאת, או יוסי ביילין שטען שברגותי הוא לא טרוריסט. כן, הוא קיבל 5 מעשרי עולם כי הוא לא זרק בקבוקי תבערה לכלוב מחזור. נכון? לישראלים שמאלנים הגיוניים קשה עם אנשים כמו מוסי רז, שלקראת הפריימריז השנה במרץ קנה מודעה בעיתון הארץ, שבה הוא ביקש לבחור בו כי הוא ייצג בכנסת את מי? את הפלסטינים שחיים ביהודה ושומרון. הוא לא נבחר. מסקנה? הפלסטינים לא קוראים הארץ. זה לא הארץ שלהם, יש להם 22 ארצים אחרים. אז מפלגת העבודה לא, מרץ לא, במי יבחרו אנשי השמאל? אנחנו לא שמאל, אנחנו מרכז. אני איש מרכז שיש נושאים מסוימים שאני מצוי בהם בימין, יש נושאים רבים שאני נמצא בהם במרכז, יש נושאים מסוימים שאני נמצא במה שנתפס כשמאל, אם כי אני לא חושב שהוא כזה. אנחנו מפלגת מרכז, אם משהו מואשמים ביותנו, או לא מואשמים ביותנו מרכז ימין. אני חסתי הפוליטיקה כדי שכולם יהיו במרכז. אני רוצה שמה שיותר אנשים יביעו עמדות מרכזיות, ידברו דיבור מרכזי. ויגורו בבית מרכזי, עם דלת מרכזית, וחלונות מרכזיים, עם אישה מרכזית, ושני ילדים מרכזיים. במיטה המרכזית שלהם ויחלמו חלומות מרכזיים. ואז הם יראו איש לא מרכזי, והם יגידו לו, היי, מה אתה עושה פה? והוא יגיד, אני מסיפור אחר, קוראים לו המציאות, אתם מוזמנים לבקר מתי שם. מה זה מרכז?
מה זה מרכז במציאות שאנחנו חיים בה, בנושאים שבהם ישראל צריכה להכריע דת ומדינה, גבולות והתנחלויות? מה זה מרכז? להיות בעד פתרון של מדינה וחצי בינינו לבין הפלסטיני? להיות בעד נישואי גייז, אבל לא אחד עם השני? מצביעי השמאל הם הלכו ונתנו את מאות אלפי הקולות שלהם למפלגת כחול לבן, כי הם מצאו במצע שלה את המילים התנתקות והיפרדות מביבי. זה הספיק להם. והם אשמים במצב של השמאל בישראל לא פחות מביבי וממנהיגי העבודה וממנהיגי מרץ, כי ימין דווקא כן יש בישראל, והוא הופך כל הזמן ליותר ויותר דתי, משיחי, לאומני, ובמקום להעמיד מולו אידיאולוגיית שמאל חזקה, מציבים מולו את אותו הדבר. הנה טיפ, לך לעשות מהפך, תהיו ההפך. אני מייצג אתכם בכחול לבן, אה? שמאלנים, מספר 3 ברשימה, בוגי, שרוצה ליישב עוד מיליון יהודים ביהודה ושומרון, מספר 9, יועז הנדל, הדובר של ביבי, מספר 14, צבי האוזר, מזכיר הממשלה של ביבי, ממנסחי חוק הלאום. אם הם יהיו בממשלה ויעשו דברים הפוכים מאלה שאתם מאמינים בהם, אל תתפלו, הכתובת הייתה על הקיר, והקיר הזה מפריד בין גברים לנשים באוניברסיטה של עומר ינקלביץ', מספר 23. כשאני מסתכל על תוצאות הבחירות האלה, המסקנה ברורה, זה לא שאנשי השמאל שכחו מה זה להיות יהודים. היהודים שכחו מה זה להיות אנשי שמאל.